שלום לכם וערב טוב, טלטלות האביב. אתמול היה כל כך חם, היום ירידה ניכרת בטמפרטורות, מחר עוד ירידה, ועכשיו מתחיל לרדת גשם בצפון, שבשעות הקרובות כבר יתפשט למרכז. הלילה הזה ירד גשם מדי פעם מצפון הארץ עד צפון הנגב, אפילו חשש מפני שיטפונות בנחלי מדבר יהודה וים המלח. כל הסיפור הזה גם יכול להיות מלווה בסופות רעמים וברקים, אבל הוא מאוד מאוד קצר, כי כבר מחר, בשעות הבוקר המאוחרות, זה כבר כמעט יהיה מאחורינו. אז הנה הירידה בטמפרטורות הלילה, ירידה ניכרת, והטמפרטורות מחר לא תהיינה מאוד שונות מטמפרטורות המינימום, 10 עד 11 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור חוף 14 עד 16, בצפון הנגב 13 מעלות, אילת 19 מעלות. תראו מה קורה מחר מבחינת הטמפרטורות. אם אתמול הטמפרטורות נשקו ל-30 מעלות כמעט בכל האזורים, זה מה שצפוי לנו מחר, 11 עד 12 מעלות בלבד בהרים. זה כבר קר מהרגיל, לאורך מישור חוף 15 עד 18 מעלות. בשעות הבוקר כאמור עוד ירד מדי פעם גשם, לא מאוד חזק. משעות הצהריים כל הסיפור הזה כבר כמעט יהיה מאחורינו. בצפון הנגב 17 מעלות, אילת 25 מעלות. והתשקיף מראה לנו שאנחנו לגמרי בתוך האביב, כי כל יום הוא סרט אחר לחלוטין. מחר אמרנו בשעות הבוקר עוד יכול לרדת גשם מקומי שילך ויחלש במהלך היום. שבת כבר שמיים בהירים, עלייה בטמפרטורות, למרות שעדיין קריר מהרגיל, ראשון, עוד התחממות. ושוב פעם לקראת יום שלישי, ירידה בטמפרטורות עם גשם שחוזר. עד כאן וערב טוב.